careful. Arbaim. Met. Rosa, rosa, te camaro. To, in a tigueto, las iras. In the party. די, תוריד את זה, תוריד! תוריד אופק, אני ארביץ לך, אופק! יופי! איקס דולם, קוד דולם, קוד דולם, באמת יש לו קוד? שמת את הקוד שלו? שקרן! כן? מה רשום לך בשם יוטיוב? הייתי... נוק! עמדו מת? רק תדעו! מת? יש לי. כן. הסקתי. ביושר. קפוץ לי. אופק. אופק. להגיד לך לך חפש חברים וידידות ידידים עלק ידידים כן כנראה דווי כן. לא, אמרתי שאני כן יודע. וואי, תדברו מה? ראש גדול אופק. אתה אפילו מודה בזה. אני מת.
למה אתה מודה בזה? מול כולם. תביא לי פלפלון. אופק יודע לדבר. היי היי, אתה מדבר ערבית? אני יודע שוטף, אני יודע שותף. מכיר את הדיבות האלה? יש לי שותף, אני מכיר. אני אפס! נכון? דבר, אתה מיופס. עלי, יו פופק! מיטיק! קראק! אין לי כוח, יאללה ביי, הלכתי. אני צריך ללכת. רגע! אני צריך! אני צריך. אני כן. אני כן! יאללה ביי! ביי ביי, ביי.